אז אנחנו מתחילים, כרגע אנחנו מבינים שאנחנו מצלמים על המצולם בעיניים, ואנחנו מצלמים משהו וגורמים לזה ניתוח של היחס. שלום יהודית, ברוכה הבאה, אנחנו באמצע השיעור, התחלנו. בעצם הניתוח של הצילום זה צריך לבוא, וואו, אני מסתכל על המצולם, מה היחסים שלי למצולם הזה? מה קורה כשהוא מסתכל עליי? מה אני גורם לו? גם אם זה חפץ, אם אני מחליט לצלם עץ או נוף, למה החלטתי לצלם את הנוף הזה? מה זה מהיר לי? האם יש איזה משהו, אפילו ללא מילים, אומנותי, בצילום של השמש, של השמיים, שאומר לי משהו בפנים, בשביל עצמי, שעושה אותי מאושר. אנחנו מצלמים דברים שעושים לנו טוב. אנחנו מחפשים גם לפעמים, הצלמים בהמשך מחפשים משהו שנותן לנו גם מידע על מה שהתרחש, משהו תיעודי. אבל כרגע אנחנו מסתכלים על התמונות בתור משהו אישי, משהו שנוגע בנו. זה הצילום הראשוני, הקטע האישי. בואו ניכנס עוד טיפה גם בשביל שתוכלו לדעת איך לספר לחברים שלכם מה טוב בצילום שלהם. אפשר להמשיך את הקריאה בבקשה? אני חוזר למצגת. הטיפול הצילומי. הטיפול הצילומי. זווית הראייה, זווית הצילום. המרחק מהאובייקט המצולם, מסגרת, מה בפנים ומה בחוץ, צבע, שחור לבן, וכמו כן סוגי תאורה אחרים. קומפוזיציה, דרכי הארגון, מיקום הדברים בתוך הצילום, התצלום. המשיך? כן, כן, הרגע הצילום, הרגע המכריע. רגע הצילום, האם רגע מכריע? תנועה, האם יש עצירה של רגע התנועה, או שיש תנועה בתוך התמונה? תאורה, טקסטורה, תחושה, תרים טיפה את הזה. אני מרים. אני אקריא, אני אקריא. טקסטורה, תחושה, בחומר של האובייקט. יכול להיות מים, בטון, מחוספס, חלק, אטום, שקוף, בחולה. כמו שראיתם ברשימת מקולת, שאני מציג כרגע, כל הנושא שמופיע שמה, בדרך זו או אחרת אני נוגע בו. כרגע, במפגשים שכבר שחיתם להיות איתנו, ראיתם שיש על כל מפגש נושא שאני מטפל בו. אז באמת באחד המפגשים דיברנו על מסגור, במפגש אחר מדברים על טקסטורה שזה בעתיד. כל מפגש אתם נהיים יותר ויותר מומחים בחומר שאנחנו לומדים ביחד. אבל הכי חשוב זה לזכור שהעניין האישי הוא משפיע על הצילום שאנחנו מחליטים לעשות. אנחנו משפרים אותו דרך הכלים שאני נותן, אבל תמיד תמיד צריך להיות משהו שאין לו הסבר, שזה משהו אומנותי, שזה משהו מאוד אישי של כל אחד מהאנשים פה, מה אתם רואים כנכון לצלם. זה המהות של הפרויקט גם שאתם נמצאים בו. בעצם אנחנו לא סתם באים ומשפרים את האיכות של הצילום שלכם, אלא אנחנו לאט לאט מתחילים לראות מה חשוב לכם לצלם. ומה שחשוב לכם לצלם, זה גם מה שחשוב לכם להגיד. כי אנחנו נגיד מדפיסים את הצילום, כדי שאנשים אחר כך יחסרו לצילום שלכם, וגם הם יבינו את המסר. ביוצא שאתם צילמתם משהו שאומר לכם משהו, ואתם מדפיסים את הצילום שאומר משהו לאנשים אחרים. זה מהות הצילום. וזה מה שאני מאוד מאמין בצילום, באופן אישי. זה הסוג של הצילום שאני מתעסק בו. משהו שגורם לאנשים להרגיש
את המסר הזה, משהו שהרגשתי שאני רוצה שאנשים אחרים ירגישו, משהו שחשוב לי ואני רוצה להנציח ולהגיד גם לנכדים שלי לעתיד, משהו שאני רוצה שהם ידעו עליי, איזה פרויקט שהיה חשוב לי, איזה עונה בשנה שהיה חשובה לי, אני רוצה להעביר את המסר. זה הניתוח של הצילומים. אני באמת לוקח את המצגת שהראיתי הרגע, אני קודם כל מתעסק בהתייחסות האישית לפי דוקטור אריאל פרידמן, ולאט, אחר כך אני מטפל בנושא הצילומי. אם הזוויות היו נכונות, אם המרחק הוא מה שהמסר רוצה להגיד, אם המסגור היה טוב, אם היה בפנים או בחוץ, על הצבע, אם זה צולם בשחור או בלבן, או במונוכרום, אם יש תאורה, כל הדברים האלה אנחנו נוגעים בהם. אני גם הסברתי לכם, בכל נושא שאנחנו מתעמקים, יש לאט לאט, אתם רואים דוגמאות והולכים אחרי הדוגמאות. עד שאתם תבינו מה אתם כצלמים, איזה סוג של צלם אתם. כמו שסיפרתי לכם, המפגש היום מתחלק לשניים. הוא מתחלק גם לנושא של הצבע, וגם הנושא של הניתוח של הצילומים. אז אם אני מביא רק את העניין של הצילומים, רק בשביל לסגור אותו, יש עוד דבר שזה המשמעות, אולי מישהו אחר יכול לקרוא את הדף הזה בבקשה? אני אקרא. משמעות התצלום, משמעות גלויה וסמויה, קונוטציה, משמעות משותפת תרבותית ומיתוס, סמלים, תצלום אייקוני, בדיעבד, הערכת, זה אתה תצטרך להסביר לנו, תצלום אייקוני. הכל, יש נושא של סמלים, אני מדבר על הצילום האייקוני, זאת אומרת, אנחנו ניקח צילום ישן שצילמתם, ואנחנו נצלם אותו מחדש. זה המשימה של אותו שיעור. אוקיי. להמשיך? כן, בבקשה. הערכת התצלום, האם זהו צילום מעניין, טוב, מוצלח, מתאים וכולי, חלופות. מדוע נבחר דווקא צילום זה, למשל, לכתבה מסוימת, לפרסומת, לפרק בספר? האם אפשר היה לבחור תצלום מוצלח יותר, אחר? ביקורת. מידע חיצוני לצילום. מידע על אירוע, על האירוע בו צולמה התמונה. ההקשר, הקונטקסט בו נמצא מתפרסם התצלום, מיקום בעיתון, הסביבה החזותית. קשר למאמר, כותרת, כיתובית. מידע אודות הצלם ונסיבות הצילום. מקורות שונים המתייחסים לצילום או לאירוע, מאמר, ספר, ביקורת וכו'. אני מבקש את העיניים שלכם על הנקודות האלה. כי עכשיו שאני עובר לנושא של צבע, אני אשאל את אותם שאלות שנשאלים פה. האם יכול היה להיות תצלום יותר טוב ממה שאני מציג? גם תחשבו איך אני... המנחה של הפוטובויס מחליט על איזה תצלום לשים. ואז לאט לאט תבינו שיש דברים שהם דוגמאות לסגנון, לנושא מסוים שאני רוצה ללמד. כולכם גם חכמים גדולים, אתם ראיתם צילומים בחיים, העולם שלנו הוא מלא בצילומים. אתם בטח זוכרים את התצלום, את הצילום של החיילים בכותל. השלישייה. נכון. זוכרים. אני רואה בפנים, אני רואה בהבעות, בעיניים שלכם. כולכם, את כל בן אדם שאני שואל, הוא סוחר את התשלום. למה הוא נבחר? למה נבחר ידעתם שיש יותר מ-16 צילומים שונים של החיילים האלה? לא. כן, יותר מ-16 צילומים אחרים שהם לא נבחרו.
ואנחנו זוכרים רק אחד, שזה בדיוק המהות של לנתח צילום. החיילים בכותל הם הדוגמה הישראלית המובהקת לאיך צריך לקחת את ההחלטה ולקחת את התצלום. זה בדיוק היופי שיש לנו את הדוגמה שכולכם מכירים ושכולם יודעים שזה תמונה אמיתית, שזה לא תמונה מבוימת. אז זה, אם אנחנו כרגע, ברגע הזה, תופסים את הנושא, אני רוצה להתחיל במהות של מה שאני מלמד היום. ברשותכם אנחנו מתחילים את השיעור על צבע, ואני משתף אתכם במצגת של צבע. היום הנושא נקרא לצלם בצבע, ותגידו באמת, משה פותח את הצילום, ראינו את הצילום הזה, למה בחרתי את הצילום הזה? כי הוא מאוד צבעוני. כן, את זה ברור. ויש בו פרספקטיבה. זה נכון, אתם זוכרים את הקווים המובילים, נכון מאוד. אני יכול להצביע עליהם פה. נכון מאוד. כן, רותי אומרת שהם... כן, הקווים מצביעים על העומק של התמונה, יש עומק. כן, אבל אני באמת אמרתי לכם שהנושא היום צבע. אז למה בחרתי את התמונה הזאת? יש פה משהו שלא אמרתם ואתם בטח יודעים. אני אתן לכם עוד כמה שניות. התמונה הזו כבר, זה היה לפני הקורונה. גם. לא, אז הכוונה אני חושב איך זה היה פעם. כן. לפני זמן מסוים. כל הכבוד, כל הכבוד, שנחזור מהר לתקופה הזאת. אנשים יקרים, תסתכלו על הצבע, הנושא של היום הוא צבע. המון כחול, המון כחול, שמיים והשביל והחולצה של הבחורה עם הרגליים היפות. נכון. היחפה. אני מסתכלים רק על הצבעים, מה עשיתי פה עם הצבעים? יש לכם... הצבעים מאוד מודגש פה. צבעים? הכחול מודגש. דגש על הכחול. וממש על הגדרה של טיור. תגידו, אתם כנראה היום לא במצב רוח ישראלי של מנוגדים, אה? כחול ולבן. כחול ואדום. תמונה ציונית. אני, כן, כחול ולבן. אבל לא, אני בחרתי צבעים מנוגדים. הכחול לא יכול ללכת עם האדום. הם צבע יסוד. כחול ואדום הם צבע יסוד. מתנגדים. אבל הם פה משולבים טוב. בואו ניכנס עם ככה לחומר האמיתי, צבע יסוד. אתם סוכרים את הצבעי יסוד בבקשה? מישהו מתנדב להגיד לי אותם? כן. מה התיאוריה? אדום צהוב כחול. מעולה. אדום צהוב כחול ומהם הערבובים. יופי, אז בואו נלך טיפה לערבובים. איזה ערבובים אתם אוהבים? אם אני מערבב צהוב באדום, מה קורה? אדום. אני קורא את כתום, כן. אני רואה אותו פה כתום במסך שלי. מה קורה רותי אם אנחנו מערבבים כחול באדום? סגול. סגול, סגול, מעולה, כן. מה קורה בבקשה אם אני מערבב צהוב בכחול? ירוק. מעולה. את זה אתם כבר צריכים לדעת ממש בעל פה. זה ממש חשוב לי. אוקיי? ערבוב של הצבעי יסוד, כי אחר כך אתם זוכרים, אנחנו תמיד לכל דבר נותנים לזה יחס. בואו נראה מה קורה. צבעים מנוגדים, הם הסוג הצבעים, הנמצאים זה מול זה במעגל הצבעים. אם אנחנו הרגע נסתכלים על מעגל הצבעים, לקחנו פה את האדומים, תראו איפה נמצא הכחול. פה, כמעט מנוגד. אחד כמעט מול השני. מה יהיה המנוגד של האור, של השמש? הסגולים האלה, הכחולים האלה. Okay? זה ממש חשוב. למה אני מלמד צבע היום? כי אתם הולכים לצאת לפרויקט גדול היום. זה לא מדובר היום על לצלם תמונה אחד, okay? אלא אני רוצה
שבראש שלכם יהיה כבר סדרה של צילומים, מסר, יחסים לצבע. כדאי לכם היום לקחת בחשבון מה זה צבע, במה הוא הצבע הנגדי, מה זה צבע יסוד, מה הוא הצבע הנגד שלו, כי אתם תצטרכו לעשות היום שלושה צילומים ביחד, שתציגו לי אותם ביחד, לא בנפרד. לא יכולים להגיד לי, משה, תשמע, היום בבוקר קמתי וצילמתי את זה, וזה לא קשור לתמונה הבאה. אני רוצה שהצבע יהיה משהו שבונה סדרה. אז בואו נלמד אתכם כמה סדרות של תמונות, של צבע. נחזור שנייה למצגת ברשותכם. בואו תראו. דיברנו פה על צבעים המנוגדים, ונותן לכם את הדוגמה שהבאתי. הבאתי את האדומים, טיפה עם הכחולים. זה ממש קרוב. בואו ניכנס לפה. מה זה גורם לנו? את יכולה לקרוא בבקשה? אני? כן, יהודית. טבלת זוגות של צבעים מנוגדים, האחד בתוך השני. הניגוד מבליט ויוצר דרמה, שערה, משדר עוצמה והתנגשות. כן, כי עד עכשיו אנחנו היינו מאוד יפים, כל הזמן נתנו שיהיה תמונות שאתם אוהבים. אני רוצה לחפש משהו חסק, שערה, אולי עוצמה. את הצילום בכחול יחד עם אדום מחפש את הצעה, נקרא לזה את החיות שיש בתמונה שפתח את המצגת של צבע. זה חשוב לי, כי כמו שאמרנו במסגור, גם פה צבע יכול, צבע נכון יכול להוסיף למסר של התמונה. ברגע, באמת המסר שאני מחפש זה מסר ממש של צערה, דרמה בתמונה. אתם בטח מושפעים מהמנחה, שהוא כל הזמן מתעסק בדרמה, אז גם פה שערה, דרמה, שידור ברור של הדברים. אוקיי, בוא בבקשה מישהו נוסף שיגיד לי על התיאוריה של הצבעים חמים בצבעים קרים. כל הכחולים הם קרים, וכל הצהובים והאדומים זה חם. זה מעולה, מיכל, אז את יכולה להסביר לנו איך זה בא לידי ביטוי למשל? איך, השמש, האש. האש, השמש, כל הצבעים האלה נמצאים פה. וכשאנחנו מדברים על קרח, על קרחון, באיזה צבעים אנחנו מדברים? כחול, ים, שמיים. תכלת כחול לבן. נכון, נכון, משה, באמת. צבעים קרים בצבעים חמים, כדי שיהיה לכם נושאים לשיעורי בית של השבוע, אתם יכולים לעשות סדרה של תצלומים עם צבעים חמים בתצלומים בצבעים קרים. לא יודע, תבחרו אתם. בואו נראה בבקשה. כן. הצבעי יסוד זה משהו שהעין שלנו קולט מהר מאוד, כי הם באמת צבעים שאין להם תכלית בטבע. בואו תסתכלו על הצילום הזה שצולם ביוון. מישהו רוצה לעשות לו ניתוח קטן? מה צילמנו פה? מה יש בתוך המסגרת? יש לכובע כחול וסוודר, חולצה אדומה? כובע אדום, כן? לא, כחול. הסוואטר פה אדום, כן. זה נכון. והכובע כחול. ופה ממש בולט. כן, תראו, זה בולט שיש פה איזה מתח. התמונה מאוד אסתטית, מאוד חדה. כן. אתם יכולים לראות את הניגודיות של הכחול באדום, אבל הלבן הזה באמצע נותן לו איזה רקע דרמטי טוב. יש עוד תמונה מאותו סוג, בוא נראה. מישהו יכול לקרוא? צבעים הרמוניים, כתומים וחומים, יושבים אחד ליד השני בגלגל הצבעים. כן.
אז זה פה העניין של הסדרות, אנחנו כרגע מנתחים צבע או נושא שיוביל אותנו לאותו צבע אחד, אבל כרגע פה יש לכם כמה גוונים של הכתום עד לחום, זה צבעים שיושבים ביחד בגלגל הזה, ותראו איזה יופי של תמונה, תמונה רגועה. נראה לעין. כן, אני מוכן לשמוע. נעימה לעין. נעימה לעין קצת, כן, נעימה. טובה, אני חושב תמונה טובה. על העניין חדה. לא מתחברת רותי, למה? אני לא שומעת. כן, רותי מדברת בטלפון, אני מדבר איתה ואני מסביר לכם מה היא אומרת. רותי לא מתחברת לצבעים האלה, רותי מספרת לי את זה בטלפון, וזה בסדר, באמת לכל אחד יש את העדיפויות שלו. הנושא הוא צריך להיות חשוב, מדובר פה על צבעים בולטים, כתומים, חומים, שבונים את הסדרה של הצבעים האלה. יכול להיות שאתם אוהבים יותר את הצבעים הקודמים, את הניגודיות שיש בכחול ובאדום. בואו נמשיך טיפה, אני אקרא, גוונים של כחול וצהוב המשלימים אחד את השני. אוקיי? פה דיברנו על צבע כחול בתור צבע יסוד, על צבע צהוב בתור צבע יסוד, שביחד מרכיבים איזה משהו, איזה ניגודיות, השמיים, בחלון, משהו שממש מבליט את המסגרת, לא יודע אם אתם רואים את זה. הניגודיות של הכחול מבליט את המסגרת הצהובה. לא פחות מהאובייקט שצולם, לא פחות. בואו נמשיך בנושאים שאתם יכולים לקחת לסדרה. למשל, היום גם תלמדו מה זה מונוכרום. מישהו מתנדב לקרוא? אני הבאתי את זה מהצילומים של אילת. מישהו מתנדב לי לקרוא? צבעים מונוכרומטיים בדרך כלל מתייחסים לשימוש בשחור לבן, אך מונוכרומטי הכוונה לשימוש בצבע אחד בגווניו השונים. כן. עלתה לפני כמה ימים את השאלה הזאת של מה עדיף, לצלם בצבע או בשחור לבן? וזה באמת תלוי בכם. תלוי מה המסר. עוד מעט נראה תמונות שהן גם בצבע וגם בשחור לבן, ויש מסר אחר לכל תמונה. יכול להיות שאותו תמונה תגיד לנו משהו אחר. אותו דבר עם הצבעים המונוכרומטיים. בדרך כלל זה הגבלה. מתחת למים אני לא יכול לצלם בצבע אחר מאשר מונוכרומטי, שזה כמה סוגים של הכחול שקיים מתחת למים. אז זה חשוב לי שתתחילו להבין גם את הטרמינולוגיה, גם את השפה הצילומים. אם אני רוצה לבקש מתישהו צילום מונוקרומטי, או אתם רוצים להציג לי סדרה של משהו שצילמתי מונוקרומטי, אני אשמח מאוד לניסיון הזה. בואו רק נשתף אתכם דקה, אנחנו מתקרבים ככה לנושא. הצבע הוא אלמנט ויזואלי מרכזי בעולמנו, ויש לו השפעה גדולה מאוד כמעט בכל תחום. ממש ככה, העולם מורכב ממש בצבע, בכל העולם. ועוד מעט נראה כמה דוגמאות, אני אשמח אולי אפילו להתייחסות של אנשים, איפה הצבע הוא מקום מרכזי, אולי תגידו לי לפני שאני מעביר את התמונות? בשיטת הרמזור של פרופסור גמזו. נכון מאוד. יפה. מה זה אומר? זה שאתה בלי לשים לב, נתקעת בבית בכלל הרמזור. אז
עוד מישהו, עוד מקום מרכזי איפה שהצבע הוא משחק תפקיד? בגדים, אוכל. בגדים, אוכל. באמת, אז בואו נעשה טיול ביחד. קודם כל, שכחתם את הארכיטקטורה, את הבניינים, בכלל שאנחנו גרים בירושלים, אנחנו רגילים למונוכרום. בואו תראו מה קורה בראשון. בואו תראו בבקשה מה קורה פה במלון. זה יופי. נכון? אני מאוד אוהב את התמונה הזאת. ממש. איפה זה צולם? איפה זה צולם? לא אגיד. נו תגיד, לא נשען בלילה. בסדר גמור, יותר טוב. תוכלו לצאת לצלם ממונוכרום. במוצרים בוודאי. שאתם הולכים לכל מקום, כל המוצרים, קוראים לנו בצבעים באמת יסוד, בניגוד צבעים, עושים לנו את זה חיים קשים לעין, גם באוכל, בתעשיית המזון, אין ילד שלא זוכר את התמונה הזאת, את הקנדי קראש, גם בטקסטיל, גם בביגוד, זה הבגד המקסיקני שלי, הסרפה. גם בביגוד, בכל מקום, אנחנו בעצם עטופים בצבעים, עטופים בספרים, באוכל, באמת בכל מקום, הצבע משחק אצלנו תפקיד מאוד ברור. וזה אולי מה שהמצגת היום צריך להביא, שאנחנו מצלמים צבע. אנחנו מחפשים צבע, אנחנו גם מנתחים צבע. בגלל זה המפגש של האופציה הזאת של לעשות סדרה של תמונות בצבע, זה כל כך אתגרי. אבל כן, אני מבקש, לכל אחד יש לו פה עכשיו כמה רעיונות שיכול לקחת ולצלם מהעולם הזה, יכול להוציא איזה... זה הפסטיבל של הטבלינים, ופה גם יש עוד תמונה יפה מאוד במונוקרום, בטבע. בטח מכירים את, את הפרח הזה, ופה למשל, צבעים בתרבות, כל העניין של הסימבוליה שיבוא בשיעורים הבאים, אוקיי? מה, איך זה קלה במשרח, מתחתנת בצבע אדום ולא בצבע לבן, יש משמעויות שונות, ביפן הצבע לבן הוא של אבל, כשל... והצבע שחור הוא של שמחה, כל מיני דברים שהם צריכים להיות ממש תלוי תרבות, אפשר לדבר עליהם שעות על גבי שעות, העניין התרבותי בצבע זה ממש חשוב. בואו נראה פה, בטח אתם מזהים את התמונה? יש לכם אולי רעיונות איפה צולם? זה ליד הירדן? נכון, הירדנית. על יד הירדן. כן. למה האנשים האלה ככה? לטבילה, לפני טבילה והתארות. אמת. קבלת נצרות מחדש. הם אחרי הטבילה, אנשים האלה באות בצבעים כאלה, הלבן, הכחול, מה שאנחנו רואים את זה, מישהו אמר ציוני, צבעים ציונים, פה הפולנים... טוהר, טוהר. מה? צבעים של טוהר. שמיים, שמיים בארץ, כן, שמיים בארץ. אז אולי השמיים בארץ גם כלול בתרבות שם בפולין. הצבע הוא מרכיב ממש חשוב. אוקיי, אתם רואים ברעות שתמונות טובות מביאים צבע לקצה. ממש מחפשים את הצבע היחיד. בואו נשתף אתכם שוב, בואו תראו את התמונה פה,
בתוך העניין שכולם ילובשות את אותו בגד, כולם עם הכיסוי, בסדר? ויש פה באמת, אולי צריך לסגור את התמונה פה, אבל אולי לא הייתם רואים את הירדנית, וזה חשוב לי. יש עוד משהו בצבע. יש גם בתרבות שלנו בפורים, כל העניין של התחפושות. זה רעמסס החליפי. החליפי. פרו החליפי. התמונה יותר חזקה, כי זה שניים. שניים, בגלל זה זה כל כך משלים. אבל כן, יש פה מונוכרום. רואים שגם מאחורה יש לי גוונים שונים של כחול. גם פה, גם פה. בצד מונוכרום, מה דורש מונוכרום? אותו צבע. מה? מונוכרום זה אותו צבע, בגוונים שונים. הבנתי. כן. היום, משה, אנחנו לומדים לדבר את אותם, את אותה שפה. מונוכרום זה צבע אחד, בעיקר כשאנחנו משתמשים בגוונים שלו. טוב, בסדר. כן. מישהו מתנדב בבקשה, חוץ מיודית, לקרוא את, את השקופית. תודה רבה על כל העזרה, יודית. אני מוכן לקרוא. בבקשה, משה. צבעים ורגשות, שימוש נכון בצבע, יכול לעזור לנו להביע רגשות במדיום הוויזואלי. בחירת הצבע משפיעה על קשת הרגשות, הצבע הוא אמצעי הבא בפני עצמו, מצבי רוח, גישות, הרהורים ומסרים, אני אומר גם מחשבות. כן. הצבע יוצר זיכרונות ומשמעויות שונות אצל כל אחד. שימוש נכון בצבע עוזר לנו לספר סיפור בצורה ויזואלית וגורם לתמונה לשדר עצב, געגוע, כעס, רוגע, שמחה, מסתורים. משה, תודה רבה. תוכל בבקשה לספר לנו מה אתה מרגיש כשאתה רואה את התמונה הזאת? מרגיש מין כזה כעס של הים. אני הכוונה כאילו שהים קוצף. סוג של כעס של הים. אני יודע, זה גלים וסערה. אבל גם כאילו כעס של הים כזה, אם אני, לפי הדמיון שלי. כן. מול הגלים ומול הים הסוער, רואים את הדממה ואת ההתכנסות של שני אנשים. נכון. הגבר העצוב והאישה אולי מהרהרת, מול הגלים שנותנים את הטמפו. אוקיי, כל הכבוד לך. אבל אם אני אגיד לכם שהאנשים האלה במקרה, עברו שם בהם לא סוג, הם לא עצובים, הם לא מכירים, לעולם לא הכירו. לא משנה. מה זה משנה? התמונה משדרת את זה. התמונה משדרת, וכל אחד בהרהורים שלו. אז זה מה שבדיוק את צודקת, באמת, משפחת בנימיני. אני מחפש בפעם הראשונה לגרום לכם לצלם תמונות הגורמים לאנשים מסר ברור. כמו שהפעם קרה לכם, בבטח כולכם רואים את זה, בתמונה שאני פשוט הוספתי את העניין של צבע, אני יכול לגרום לעצב, לסערת רגשות, לדרמה. בכולה צילמתי את הטיילת, ככה בית הים, באנשים אולי מחפשים זהב, ואתם לא יודעים את זה, אבל זה נראה תמונה מאוד קודרת של דרמה, של אולי סוג שהתגרש, במה הם יעשו עם הילדים, ואיזה בסה, וכל המחשבות האלה ברגע אחד בתמונה ש... אבל רגע, יכולים להיות גם אופטימי. הוא חושב איך הוא ייפגש עם החברה שלו שנמצאת במקום אחר. אמת? זה לא צריך להיות עצוב, כל אחד יחושים, לא יכול להיכנס לראש שלהם. נכון, נכון, אז בואו נראה איך... חיובים. שומע, אני שומע. אני, היה מישהו שרצה להגיד משהו. כן, אוקיי, נו לי רק לשמוע אותך. רגע, דוקטור, לא שומעים. משה, אני חושב שגם הצבע של השמיים שם בתמונה מאוד משפיעים. זאת אומרת, השמיים מאוד, אני חושב שזה מאוד משפיע. כן, האמת שכן.
הצבע של השמיים מאוד משפיע. אני אגיד לכם למה. אנחנו נצא עכשיו לסדרת של צילומים, תשתמשו בכל מה שראיתם פה. אם אני באמת רוצה לבקש, תשקיעו בסדרה של התמונות. שלושה תמונות, השמיים יכול להיות גם משהו שישפיע על התמונה שלך. תחפשו. זה לא עניין עכשיו רק מצאתי את הצבע הירוק, ואני רוצה משהו חזק, משהו ברור. זה חשוב לי מאוד להמשך, כי אני רוצה לעשות את זה יותר בהיר, מה אנחנו כצלמים. בואו תראו בבקשה, רק כדי נסיים את המצגת, אדום למשל מסמל עוצמה, באנרגיה, צולם באותו יום דרך אגב, עוצמה, מרץ, אנרגיה, חיים, תשוקה, בטח כולם יודעים שאדום מסמל אהבה, אלימות, רצון, הרס, דם. הצבע האדום הוא באמת בולט במושך תיים. מה אומר לכם התמונה הזאת? היא משתלבת בתמונה שלנו, בתמונה שלנו. כן. אפילו בא לי לקפוץ ביחד איתה בשלויות. יש בה הרבה ויטליות, חיות. כן. בואי אחד להסתכל לצד אחר. בפה אותו ים סוער, אין לנו פה סערת רגשות של הילדה. ילדה במעיל אדום, פעם דיברנו על הנושא למה בחרו את האדום, אנחנו יכולים גם לחזור על הנושאים האלה, אבל כן, יש לנו פה איזה חיות של הילדה. בואו נראה פה שזה על אותו מוטיב. הצבע האדום מאוד בולט על הרקע שחור. אנשים לא יודעים את זה, לא מצלמים בעיקר ברגע שחור, הם עדיפים בנוף או בלבן, אבל הצבע השחור יכול גם לעזות לצבע לבלוט. לבלוט באמת. צבע אדום במשחקי שברים, מאבקי שברים, בספרד או בארגנטינה, זה מרגיז את השברים, הצבע האדום, הסדין האדום. נכון, גם אותנו. גם אותנו מרגיז. טוב, אז... כל פעם שאני רואה את הפועל ירושלים, בא לי לה... אבל הוא לא קיים יותר. זה בסדר גמור. בואו תראו מה קורה לנו עם הירוק, מסמל את הטבע, הצמחים, הרוגע. רצון, זה צולם בחוב, רציתי להביא פחות מזה, אבל בדרך כלל זה צבע שקשור לטבע, יכול להיות שירוק בכחול ביחד עושים טוב, הצבע של המסרון ממש בכבידה נבחר להיות הכחול, כדי שיהיה לי גם מה ללמד אתכם. אם הייתי מצלם פה איזה שטיח בצבע אחר, הייתם בטח אומרים לי לא, זה לא זה. לא זה. אז בואו נמשיך. משה, כן. משה, יש לי איזו שאלה. יש לי איזו שאלה. התמונות, שתי התמונות האחרונות, כן. הם נראים קצת, יש משהו קצת מלאכותי. זאת אומרת, הצבע, הוא לא משקף את ה... באמת, אנחנו בדרך כלל לא רואים... לא רואים את הצבעים, את המציאות. תפסת אותי על חם, תפסת אותי. אני יכול לבקש סליחה בדרך אחרת? כן, אתה יכול להסתכל על התמונה פה? כן. אוקיי, מה זה משדר לך? בדידות. בדידות, עצוב, צבעים צהובים כזה, נכון? במה, משה, אם תאפשר לי לגעת במאוס, מה זה משדר לך? זה אותו תמונה. כן. איך אתה עושה את זה? היה לנו ככה. פילטר. סוג של פילטר. הנה, היה לנו ככה. קודר, צהוב, יבש, נקרא לזה בין ארבעים. איך? לפני סערה. לפני סערה. ואז הכחול של השמיים
מביא לך איזה דרמטיות, החיות של, של התמונה. מה אתה אוהב יותר, את הקודם או את התמונה הזאת? אני חושב את זאת, השאלה היא, אני תמיד חשבתי, משה, אני תמיד חשבתי על צילום, אולי בתור לתפוס את המציאות, עכשיו אתה הופך את זה למשהו ליותר אומנתי. כן, כן, האמת שכן, לא באמת תפסת אותי על חם, זה רגע לפני שערה, אומרת רותי, זה מעבר למציאות. תשמע, אנחנו כאן מצלמים את המציאות ויכולים גם להשפיע עליה. זה נכון מה שאמרתם, השתמשתי בפילטר, השתמשתי בתוכנה במחשב, להוריד את הדרגה של הכחול ולעשות את זה באחוזים יותר צהוב. ופה זה התמונה אמיתית. עם הצבעים הנכונים, בגלל זה גם יותר חד, אתם יכולים לראות שהאיכות של התמונה פה יותר טובה, תסתכלו למשל על הענפים פה הקרובים בצד ימין, כשאני מעלה את זה הם פחות בולטים. פה יש פילטר בתמונה הזאת, כל זה המצלמה שיש לכם ביד, הנייד שיש לכם ביד יכול לעשות את זה. הוא מסוגל להפריד את היחוסים של הצבעים ולהשפיע על התמונה. כל זה אנחנו נלמד, זה רק חשוב לי להראות לכם שדרך הצבע אני יכול להשפיע גם על הרגש שלכם, ושל כולם, של כל, של כל הצופים. ורוד, צבע אהבה, משדר אווירה, מרגיע של תואר בניקיון, יחסים אישיים, ילדים, את הסגול פה אתם זוכרים, דיברנו שהוא בנוי ממה במה, איך בנינו את הסגול, מביא לנו את היחסים, לקח לכם בטח כמה שניות לתפוס את האופניים, אבל זה חשוב לי שתראו את הפרטים בתמונה. הנושא שחיפשתי, זה צבע נכון, אבל אני רציתי שתראו שכן, גם פה יש מונוקרום, אותו סוג של צבע סגול למעלה בפרחים, ביחד עם הסגול הבוהק של האופניי. נשאר לנו שלוש דפים נוספים. בסדר, את התמונה הזאת, כמו שבתמונה הראשונה, כחול ניגוד לאדום, מאוד דרמטית, צולמה מלמטה, נכנסת אישה, ילדה, נכנס את כל התמונה הזאת של הדבר הזה, ואנחנו רואים באמת שיש פה איזה סיפור חזק שרוצה להגיד התמונה. עוד תמונה מאוד חזקה גם, הצבע כחול, כמו שמשה אמר לנו, הצבע כחול מזוהה עם שלום, שלווה, רוגע, יציבות, הרמוניה, אחדות, אמון, אמת, שמרנות, הבטחה, ניקיון, סדר, נאמנות, שמיים, מים, גם קור וגם טכנולוגיה. אז גם פה התמונה קרה, והנושא של התמונה הוא מאוד חזק. בסדר? הוא משפיע, לבן, רואים את הראש, ואנחנו מיד רואים את הבלגן מול הצבע הנקי של הכחול, הלבן טיפה, שמביא לנו את הניקיון. בואו נמשיך איתו עוד שנייה, את הצבע כחול, מרגיע, שמיים, ים המלח, או לא ים המלח, אני חושב שזה כבר לא ים המלח, אבל כן, כן צבע מרגיע, הרקיע פה באזור הזה, מאוד מרגיע, החוף הים הדרמטי יכול להיות בצהובים, יחד עם הכחולים, מסר אחד, מסר יחיד, עוד אחד, בתוך העניין של המסגרת, מה שדיברנו על מסגור בתוך מסגור, עם הכחול בחוץ, זה מאוד מאוד נחמד, כחול ירושלים, ביחד עם החלון. כן, יש משהו של התייחסות. מישהו רוצה להגיד משהו? אוקיי, אז אני ממשיך.
יש לנו פה את הברות, כתום. מישהו רוצה לקרוא במקומים? מתנדב או מתנדבת? אוקיי, אם לא אני אקרא. כתום מעורר הנאה חושית בשמחה. הכתום הוא שילוב גוונים של שני הצבעים, חמים, צהוב באדום. לכן מדובר בצבע מאוד מוחצן, מאוד אחד, סמל בעיקר של הדברים שאנחנו נעים לנו איתם, בריאות, יש זהב, כל הדברים האלה צבעים חמים, אדום בצהוב שמביאים לנו כזה דבר. יש גם למשל פה הקטע של מונוכרום, אותו אדם עם הקוקה קולה שלו, תמונה חזקה כשאנחנו מבינים את אותה, גם את הכחול, הניגודיות של המכנס, שהוא דרמטי, הניגודיות של הכחול של העיניים, באמת, ישר אתם מבינים שזה גם סוג של משחק שאפשר לעשות עם התמונה. גם פה יש ניגודיות, כחול מול הכתום, זה מה שאני מחפש בסדרות, או ניגודיות, או מונוכרום, או אחד הנושאים שלימדתי היום. בואו תראו את הצבע פה, מה זה משדר לנו? מישהו מתנדב לקרוא? הצהוב? משה, כן? כן, כן, שומעים אותך. הצהוב מזוהה עם שמחה, אושר, אופטימיות, אידיאליזם, דמיון, תקווה, שמש, קיץ, חוסר יושר, פחדנות, גידה, קנאה, חמדנות, רמאות, חולי וסכנה. אסוציאציה של שמש, אור קיץ, כלילות, ילדותיות, שובבות ואנרגיה, מצד שני בטבע הוא צבע עזרה, ואף מזוהים סכנה. טוב, זה... מה אתה מרגיש? מה יקרה אם תחליף את זה לשמיים ירוקים? כן. שמיים ירוקים אף פעם לא ניסיתי, חיים. תפעיל את התוכנה, נראה איך זה נראה. אני מביא את התוכנה, בטח. אני מתחייב פה בפומבי, אני מביא. בואו תראו את התמונה הזאת. גם הצהוב, הקווים צהובים, בארס של המקום. חזק, נכון? עוד. זה בירושלים. אם אתם זוכרים את המגרש חנייה, מגרש חניה איפה? ממול המלון הפנינה. ופה זה גם תמונה שהתוכנה יכולה להגיע לזה, אני אלמד אותה, גם אחד החצרות, זה נראה כמו ציור, ולסוף באמת המונח השחור לבן, אני נוגע אותו ממש ברפרוף, כי יש לי מעט זמן בשביל לסגור את מה שאני רוצה לסגור. מתייחד לצילומים בעלי אופי מונוכרומטי, כלומר כאלה שמבוססים על צבע אחד בלבד. בימים הראשונים של הצילום זה מה שהיה לנו, צילום שחור ולבן, היה רק מה שהיה, זה מה שהיה, לא היה משהו אחר, זו הייתה ברירת המחדל. ופה אתם יכולים לראות איזה חזק, זה צולמה, צילום שצולם בצבע, אבל היום עם הטכנולוגיה אפשר להפוך אותו לשחור לבן, והוא מאוד מאוד חזק בתור שחור לבן. בואו תראו את ההבדל בין שחור לבן בצבע, כמו שאמרתי לכם. אפשר לשחק עם התוכנה, אפשר להביא את אותו תמונה בצבע ואת אותו תמונה בשחור לבן. באמת, והתמונה הזאת יגיד משהו אחד, והתמונה הזאת יגיד משהו אחר. הבנתם? אוקיי, זה מה שדיברנו, התרגיל. בחרו צבע מסוים, בצלמו אובייקטים בצבע, זה כדי להגיע לסדרה. חשבו איך תרצו לארגן את הסדרה באופן מעניין ודרמטי. שאלות עד עכשיו, בבקשה. שאלות ככה שלא הייתי ברור. רגע, אני שומע שאלה מפה. כן, רותי.
אין בעיה, שאני אחזור לאיזה שקופית? הנה, בבקשה, חזרתי. אוקיי, מישהו רוצה להעתיק את המשימה? אין לי בעיה. כן? יופי. קולטים? המשחקי הצבע בין הנושא והרקע משפיעים על האופן הקליטה שלנו של הנושא. אני באמת רוצה שתשפיעו עליי. אני רוצה שתשחקו עם הרגשות בצילומים שלכם. כן, מה הכוונה סדרה? מה אתה רוצה? אותה תמונה או צבעים או לא משנה. בכל מיני סוגים של תמונות. סדרה מבחינתי זה ככה. שלוש תמונות. סדרה של תמונות. לא חייב להיות קשר ביניהם. לא חייב להיות אותו דבר. יכול להיות תצלום. היום צילמתי משהו, מחר אני חשבתי על זה ומביא את ההתפתחות וככה והלאה. כן, אבל רותי מביאה שאלה. האם אני מתכוון למונוכרומי, או אם אני מתכוון לניגודיות, או אם אני מתכוון לצבע אחד? אני מתכוון לכל זה. אתם תבחרו מה טוב לכם. אם אתם רוצים לצלם סדרה של ורוד, מותר לכם. אם אתם רוצים לצלם סדרה של תמונות מנוגדות בצבע, מותר לכם גם. אם אתם מחליטים לצלם מתחת למים שלושה תמונות על נושאים אחרים, דגים, אלמוגים, אבנים, אבל הם אותו סוג של צבע, זה נחשב לסדרה. כן. זה משהו שאתם לאט לאט תבינו שזה מרכיב את העולם הצילום שלכם. כשאנחנו עושים סדרות של משהו, יש משהו שמעניין אותנו, ואנחנו מחליטים לצלם את זה. זה סדרה. לפעמים יש סדרות של חמישה תמונות, אבל אני גם רוצה לבקש בפורום הזה שתנסו להיות כמה שיותר מדויקים. שלושה תמונות. זה קשה, אני יודע. אני יודע שזה משימה קשה, בעיקר למשה. אבל תראו, אני רוצה לראות את התמונות, אני רוצה להיות מושפע. אני רוצה להיות צופה של סדרה של אנשים שצילמו תמונות ויודעים מה הם רוצים להגיד. שאלות עד לכאן. הרבה חומר, משה, אבל אנחנו רוצים, אם אפשר, את המצגת הזה במייל שלנו, אם זה אפשרי, והמצגת הקודמת. אין בעיה. אתם גם רוצים לראות את התמונות, אני אשתף אתכם במה שאני ממש מנסה לבנות לקראת המפגשים שלנו. בואו אני אראה לכם עכשיו. דקה. אני גם אתן לכם אפשרות להיכנס לתיקייה הזאת. מה שיש לכם על המסך זה תיקייה שאני שולח אותה לכולכם בענן. אתם תוכלו להיכנס, אני אתן לכם רשות להיכנס. בכל אחד יש לו את התמונות ששלח לי. אני מכניס אותם לפה. ניתן דוגמה של סילביה. היא שלחה לי את התמונה. אנחנו מסתכלים עליה בגדול. כרגע בטח אתם עדיין רואים אותה, נכון? את התמונה. רואים את התמונה? כן. כן? אוקיי. אז את התמונה הזאת קשורה לתנועה, לנושא שלמדנו בשבוע שעבר. התנועה פה זה מה שסילביה שלחה לי. אני חוזר שנייה. יש לכם פה רקע, מסגור, נושא מאוד ברור. את כל התמונות של סילביה שולחת לי,
הם נמצאים בתיקייה שלה. כמו שלכולכם יש תיקייה פה, גם למשה קלוש יש, גם לחיים יש, גם לרותי יש, לכולם יש פה תיקייה. גם לך אבנר, בנפרד מהאישה. אז לכל אחד יש פה את התיקייה. בכל תיקייה יש את התמונות שלכם. את הסדרה תוכלו להכניס לפה, ואת הניתוחים אנחנו נעשה בשבוע הבא. של כל השיעורי בית, אם יש לכם שיעורי בית שלא עשיתם, אנא עשו אותם, תקראו להם בשם כמו שאני קורא להם, ותשלחו לי. שאלות נוספות על הנושא, משהו שלא היה ברור מצידי שאתם רוצים להתייעץ איתי, גם אני פנוי בשבילכם כל השבוע. תוכלו גם להרים לי טלפון אם יש שאלות, התייחסות, אני לא מצליח לעלות או כן מצליח לעלות, תגידו לי, אוקיי? אני יכול לתת לכם דוגמה איך אני מגיע לתיקייה, אותו דבר אתם תעשו, אוקיי? בואו תסתכלו על הדוגמה. בואו נעשה את זה לפה, דקה. אני הולך למייל, אוקיי. דקה. דקה, דקה, אני הולך למייל, יופי. אני אשתף אתכם לשנייה, רק שתראו, ותתייעצו איתי, הכל בסדר, share screen. אני מגיע למייל. בצד שמאל יש לי את 9 נקודות. לוחץ עליהם, אני מגיע למקום שנקרא דרייב. בדרייב יש לי מה שנקרא למטה, כל התיקיות האלה, אבל יש לכם אחד שנקרא מלא בויז. במלא בויז, כל השמות שלכם יהיו פה. אתם תהיו קיימים פה במלא בויס. זה התיקייה שאתם מחפשים. אני כותב את כל זה, כן. וגם... כן, זה, רותי אומרת משהו חשוב, שזה חשוב שיהיה לכם חשבון בתוכנה, בג'ימייל. חשוב שיהיה לכם חשבון בחרום, בג'ימייל, כדי שתוכלו לפתוח את התיקייה, ותוכלו גם להסתכל על התמונות שלכם ועל התמונות של האחרים. בסדר. זאת אומרת, אנחנו נכנסים לגוגל דרייב. כן. ואיך מגיעים מהגוגל דרייב אל הקבוצה הזו? כן. תשלחו לי את האימייל שלכם, רותי צודקת, תשלחו לי את הג'ימייל שלכם בוואטסאפ, אני אתן לכם הזמנה מסודרת. בלחיצת כפתור תגיעו לשם. בסדר. אני רושם את השם התיקייה, התיקייה נקרא מלא בויז. מלא אדומים בויז. מלא בויז. בסדר. היה לי לעונג, באמת, הגענו לסוף השיעור, אבל היה לי ממש לעונג. 100%. אני מקווה שהנושא לא היה יותר מדי צבעוני. טוב. באמת, תודה רבה לכם. תודה רבה, משה. שיהיה לנו ערב נעים. תודה רבה. אני לרשותכם. אני שולח את הקלטה כמה שיותר מהר, אני אעבוד על זה עכשיו. למי שרוצה לחזור, אני מקליט, אני שולח.